היום הציבור הכללי בארץ הזדעזע מדברי הבלע שחבר כנסת ערבי שתהה בקול האם לשיטתו זה בכלל לא מדינה יהודית. האם יש צדק בדבריו של אותו חבר כנסת ערבי, רחמנא ליצלן. זכינו לשמוע מרבינו הקדוש. אנחנו יודעים שהקיבוצים בחג השבועות עסוקים במסעי ביקורים. לוקחים עגלה או טרקטור, שמים עליה את היבול החקלאי ועושים סיבובים, רחמנא ליצלן, תוך כדי חילול יום טוב מחפיר בתוך הקיבוץ, ומציגים את התוצרת החקלאית של אותה שנה. זה הביקורים אצלם. אבל מה זה באמת מצוות ביקורים? אומר רבינו הקדוש, רבי דוב הכהן קוק לרפואה שלמה. כשמביאים ביקורים, אומרים וידוי ביקורים. מה אומרים בוידוי ביקורים הזה? אני אקצר. אומרים את התוכן כאשר נשבע לאבותינו. הקדוש ברוך הוא עשה תנאי לפני שנכנסים לארץ ישראל. שבט לוי אין לו נחלה. הוא משרת בבית המקדש. שוויון בנטל, אין שוויון בנטל. שבט לוי משרת בבית המקדש ואין לו נחלה. אתם תפרנסו את שבט לוי עם התוצרת החקלאית שלכם, ביקורים בשאר מתנות כהונה, מתנות לוויה, כל מה שצריך. אומר הרמב"ם, ולא שבט לוי בלבד, אלא כל איש ואיש מכל באי העולם אשר נדבה רוחו אותו, והבינו מדעו להיבדל לעמוד לפני השם לשרתו ולעובדו, לדעה את השם, ועליה חשר כמו שעשהו אלוקים, ופרק מעול צווארו, או לחשבונות הרבים אשר ביקשו בני אדם, הרי זה נתקדש קודש קודשים, ויהי השם חלקו ונחלתו לעולם ולעולם עולמים, ויזכה לו בעולם הזה דבר המספק לו כמו שזיכה לכהנים הנביאים. אומר הרמב"ם, לא רק שבט לוי, אלא כל יהודי שחפץ בלימוד התורה, זכותו לשבת וללמוד בלי הפרעות, וכולם צריכים לפרנס אותו. אז האם במדינה שבה זורקים לכלא בחורים מדי יום, זה נקרא מדינה יהודית? למנסור עבאס הפתרונים. אנחנו יודעים שמדינה יהודית זה מדינה שבן אדם מביא ביקורים ואומר את התנאי, אני קיימתי את התנאי, אני נתתי לשבט לוי לשבת וללמוד בלי הפרעות. זה התנאי האמיתי, וזה התנאי לקיום ארץ ישראל. לא שבירת אנדרטות במעוזי המחבלים ולא שום דבר אחר, אלא לתת לשבט לוי לשבת וללמוד במנוחה בלי הפרעה. בעזרת השם נזכה כולנו למלא הארץ דעה את השם כמי לים פנים וחסים, ושנה טובה ומתוקה לכולם.